שי גולוב, בן 37, 8 אמת, נשוי לקרן, אבא לאביגיל. מה אתה רוצה, איך אתה רוצה, בוא תהיה שותף, בוא תהיה חלק מזה, דמוקרטיה. זה מבחינתי חלק מאוד מהותי בסיפור של V15. יש לנו 8 מטות, יש את הצפונים בחיפה, הדרומים בבאר שבע, ומתנקזים אליהם אנשים מכל הארץ. לפני הבחירות הקודמות, שנה לפני, בואו, תקנו דירה, אמרנו, חכו, יש בחירות, אחרי הבחירות המחירים ירדו. וואלה, עוד בחירות, המחירים לא ירדו בינתיים. אמר לי, אשתי, טעיתי, לא יודע איך נקנה עכשיו דירה, אין לי שמץ מה להגיד לך על זה. כן, בעיה. בגדול, אני לא מרגיש את השליחות הציבורית שלו, מרגיש דברים אחרים פחות נעימים. הוא מושל חזק מאוד, בניגוד לבעיות המשילות שהוא מדבר עליהן. הוא מחזיק את המערכת קצר. לא, זה לא עובד לטובתי בכלל כעזרה. הוא לא מחובר לשום אינטרס שעוזר פה ל-99% מהתושבים, אלא לכמה אנשים שעוזרים לו להחזיק את המערכת. אנשים פה כל כך לא מסוגלים להריח תקווה מרוב שתחנו להם את הראש. כי יש פוטנציאל שאנשים טובים הם במקומות נכונים, אנשים שאתה יודע שרוצים לעבוד בשבילך, בזה שאתה לא הולך להצביע, אתה מקבל את המצב כמו שהוא. לוודא שבארוחות יום שישי מדברים על זה עם החברים במקום עבודה, בגן ילדים עם ההורים, דבר על זה שאנשים יבואו להצביע ויחליפו את השלטון.